שלום רב לכם וערב טוב, אנחנו עם מבזק חדשות קצר. ארגון הבריאות העולמי מסר כי מספר מקרי המוות כתוצאה משפעת החזירים עלה ל-140. בסך הכל נדבקו בנגיף 26,563 בני אדם ב-73 מדינות. ראש מחלקת השפעת בארגון הבריאות העולמי, קייג'י פוקודה, אמר, אנו קרובים מאוד לדעת שאנו נמצאים במצב של מגפה כלל עולמית. פלסטינים ידעו אבנים הערב לעבר רכב ישראלי שנסע דרומית לחברון, לא היו נפגעים, אולם נזק נגרם לרכב. כוחות צהל עורכים סריקות באזור. חיל הים האמריקני הזהיר כי הפיראטים הפועלים בחופי סומליה הגדילו את תחום הפעולה שלהם גם מעבר לאזור החוף, ומהווים סכנה גם בים סוף. הודעת הזרה שנשלחה לספינות שעוברות באזור נכתב כי הפיראטים פועלים כעת גם סמוך לאיי סיישל ואף מעבר. הדולר נסחר כעת בין הבנקים ברמה מעורבת של 3 שקלים 96 אגורות ו-7 עשיריות האגורה. האירו נסחר ברמה של 5 שקלים 50 אגורות ו-6 עשיריות האגורה. תחזית מזג האוויר, מחר תחול עלייה קלה בטמפרטורות עם ירידה בלחות, אז תשקיף לעוד יומיים, התחממות. עד כאן המבזק מחדר החדשות, מיד אחרינו, מי הם 10 העשירים בישראל. ערב טוב.